היי, אני מירן, הפאונדר של סייטל. ואם אתם סטארט-אפ כמוני, אז יש מצב שאי פעם ביקשו מכם SOC 2 או ISO 27001? אם כן, בטח שאלתם את עצמכם, מה זה הזה? כמה זמן זה לוקח וכמה כסף זה הולך לעלות לי? אני בטוח שהבטחת מידע וקומפליינס סופר חשוב לכם, אבל כפאונדרים של סטארט-אפ, כנראה שיש לכם עוד מיליון דברים על הראש. אז אתם בטח רוצים לדעת בקיצור, מה המינימום הנדרש בשביל לקבל את הדוח הזה כמה שיותר מהר. איך? פשוט. באמצעות שימוש בטכנולוגיה סופר מתקדמת עם המון אוטומציות לשילוב עם מומחה אנושי, אנחנו בסייטל יודעים ללוות את הלקוחות שלנו מתחילת הדרך ועד קו הסיום וגם לאחר מכן, ככה שאתם יכולים לקבל את ה-SOC 2 או את ה-ISO שלכם כמה שיותר מהר, במאמץ מינימלי מהצד שלכם, ככה שיש לכם שותף לכל הדרך שלכם בקומפליינס. היינו שם ועשינו את זה מאות פעמים, בתור מבקרים, בתור יועצים, בתור מתכנתים ובתור פאונדר של סטארט-אפ בעצמי, שהיה צריך להטמיע SOC 2 ו-ISO 27001 בחברה. יש לך מספיק על הראש, פיתוח תוכנה, גיוסים, מחירות ועכשיו גם קומפליינס. תן לנו לעשות את זה בשבילכם, ככה שאתם תוכלו להתרכז בעיקר וזה להוביל את החברה להצלחה, ואנחנו נוכל לשמור על הגב שלכם בכל מה שקשור לקומפליינס.